שלום וברכה, אחים יקרים, מהאמונה היהודית פסח, חול המועד פסח בסעתא דשמיא. אדם צריך לדעת כבר עכשיו בזמן הזה, זמן של סגולה, זמן של שלום, זמן של ברכה, להיות בשמחה. ולדעת חציו להשם, חציו לאדם. מה הכוונה? אדם גם צריך לדעת לאכול, לשמוח, אבל מאוד להיזהר. המשפחה נמצאת ביחד, צריך להרבות אהבה, שלום ורעות, ולא משנה מה שקורה. אדם צריך לדעת לקבל את כל ניסיונות החג באמונה, וכך יגיד, בורא עולם, אני יודע שכל הניסיונות ממך, הכל לטובה, הכל. אנא ממך בורא עולם, תן לי ברחמך הרבים לשמוח בכל המועד פסח, לשמוח בחג הפסח, שביעי של פסח. תודה רבה בורא עולם על הכל. מרגע זה בעזרת השם אני מקבל על עצמי לא לכעוס על שום דבר, על אף אדם. ואני מקבל על עצמי מצוות עשה של התשובה, ומתפלל אני לפניך בורא עולם, שתראה לי דרך נכונה לעבודתך באמת. צריך לזכור, אחים יקרים, שהקדוש ברוך הוא אוהב את בניו ובנותיו. תשפיע טוב על אשתך, על קרוביך, זכור, זכות גדולה לאדם שיש לו שלום בביתו, אשרה ואשרי חלקו. חדעת בזמן הזה, זהו זמן מסוגל מאוד מאוד, לשמוח בשמחה, בברכה והצלחה, לשמור על גדרי ההלכה. ומה אומר כאן הרמב"ם? שימו לב בהלכות יום טוב, אף על פי שאכילה ושתייה במועדות בכלל מצוות עשה, לא יהיה אוכל ושותה כל היום כולו, אלא כך ידעת, בבוקר משכימים כל העם לבתי כנסיות ולבתי מדרשות, ומתפללים וקוראים בתורה בעניין היום, וחוזרים לבתיהם ואוכלים, והולכים לבתי מדרשות, קוראים ושונים עד חצי יום, ואחר חצי היום מתפללים תפילת המנחה, וחוזרים לבתיהם לאכול ולשתות שאר היום עד הלילה. מצוות יום טוב באורח חיים, כך שולחן ערוך פוסק, מצוות יום טוב לחלקו, חציו לבית המדרש, וחציו לאכילה ושתייה. ומה מעל הכל חשוב, אחים יקרים, לדעת שהימים האלה ימים יקרים מפז. צריך לדעת לשמור על הקדושה שלהם, להתרחק מכל מיני דברים שמעכבים את הגאולה, לשמור על גדרי ההלכה, גדרי הצניעות, גדרי העריות, הכשרות, אבל הכל בשמחה. וכך לומר, אבא, תודה רבה לך על חול המועד, אנא ממך, תן לי ולמשפחתי, לסובביי, לקרוביי ולכל עם ישראל, פסח כשר ושמח, פסח של שמחה, פסח של ברכה, חול המועד כשר ושמח. הזמן בחג ממש יקר, חבל על כל רגע. טוב שאדם יקבל החלטה וכך יגיד, אני נשאר באמונה בהשם, לא כועס, ואני יודע שכל האירועים ששלחת לי בורא עולם, הכל הם לטובה, לברכה, הכל הם ממך לברכה. ושימו לב מה דברי האוהב ישראל הרב הקדוש מאפתא, רבי אברהם יושע אשל בן רבי שמואל מאפתא, זכר צדיק לברכה. מה אומר? טובה תוכחת מגולה וגומר, על אשר חייב אדם לברך בשמחה כשם שברך על הטובה וכנ"ל, וכתיב מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. היינו כאשר בא אל האדם איזו סיבה לא טובה חלילה או צרת חפות חס חלילה, הרי הוא טוב לטוב לו. פה נסכם, הכל טוב מהשם, הכל טוב, רק מה? תראה את הטוב. מה שאתה לא מבין, לא נורא. מה שאתה מבין, אמור תודה לאל. אבל תזכור, הכל מהשם הוא טוב. רק מה? שמח בחג, תרבה שמחה, תרבה אהבה, תרבה שלום, תרבה רעות, נזכה תמיד לשמחה, אנחנו וכל אחינו בית ישראל, אמן ואמן. פסח כשר ושמח.